יונתן. תבקש ממנו שישלח את המגרשים האחרים, שיפתח את המגרשים האחרים. אז אנחנו מוכנים לצאת לדרך עם המשחק שלנו, פוקסמן מיד יקבל את האישור, שעה 3. יצאנו לדרך עם המשחק שלנו, כדור ראשון אצל הפועל רמת גן, שולחת אותו כבר קדימה, אבל זה לא מגיע אל היד. ניסיון של נג'וקו להגיע לכדור לא מספיק טוב, גם מקונן שם. ובוא נראה עד כמה מוטי ברשצקי והחברים שלו יצליחו לאיים על ביתר תל אביב רמלה. כדור הולך אל האגף. ובחזרה אל ההגנה עד לשוער לאלדר פשחצקי, קצת מסוכן שם. לא מוסר את הכדור לישראל ראש, אבל זה מגיע דווקא לביתר תל אביב רמלה. ג'ייקוב עם נגיחה פעם אחת, אבל החלוץ של עודן שרם היה בנבדל. והנה כדור חוץ. כדור חוץ לקבוצה האורחת. כדור החוץ הזה יוציא מספר 15 רז נחמיאס בתפקיד המגן. נג'וקו, עובר יפה מאוד נג'וקו. כדור אל האמצע, וזה מסוכן. עד אשר ברשצקי ינסה להרחיק, דווקא עושים את זה קצת יותר בקלות. והלחץ שם עכשיו, הלחץ על טסלר, וזה נשאר בתוך המגרש. טסלר קצת מתקשה להרחיק את הכדור, אבל בסוף זה יוצא החוצה. דניאל שוורצבוים הוא זה שלחץ אותו. מספר 7, לידור כהן ברחוק, צריך להיכנס אולי יותר לאמצע. סליס האמת שהוא נמצא במרכז, אז הנה כדור חוץ לעברו של סליס, אבל ההגנה עם אושר אבו, ואתם יכולים לראות את ההבדלים בגודל בין אושר אבו לסליס, ובהחלט הבדלים גדולים. כדור חוץ, יגל ביטון, ועוד ניסיון הרחקה, אין שם עבירה על פי השופט, וזה ממשיך. לידור כהן הגיע פעם אחת, לא מספיק טוב. שוב עם הניסיון של יגל ביטון, ועכשיו כדור ארוך קדימה לבוא של נג'וקו, והוא מאיים על הכדור. לא, שבר, ווואה, זו הייתה הרחקה לא טובה של פשחצקי. נג'וקו, המשחק האחרון שלו בביתר תל אביב רמלה, רגע לפני שהוא עובר לקריית שמונה. כדור לאחור, ארדן גלאזר. נחמיאס מחכה באגף, כדור יוצא החוצה. לא הגיע אליו טוב לרז נחמיאס. ניסיון מעניין אצל אמיר תורג'מן לשחק עם שלושה שחקני הגנה, לפחות כך זה נראה על פי המבט הראשון. נג'וקו, נחמיאס מנסה בין שניים, לא מספיק טוב. ביתר תל אביב רמלה שומרת על הכדור עם הגלישה הזאת של דן גלאזר, יוצא החוצה. כדור חוץ לזכותה של הפועל רמת גן. תמיר עדי, כדור חוץ שלו, לאן זה ילך? נגיע פעם אחת של סליס, ושוב הסליס הארגנטיני ברשצקי. כדור שומר, נשאר בתוך המגרש טוב מאוד, ועכשיו גם יש שריקה, וזה יהיה כדור לזכותה של הפועל רמת גן. ליאת ברקוביץ', מספר 24, איש עם הנעליים הלבנות, ייקח את זה, או שברשצקי דווקא יעשה זאת, אבל הפועל רמת גן שולחת הרבה מאוד שחקנים קדימה. דקה חמישית הזה מצטרפים אלינו עם כדור חופשי לזכותה של הפועל רמת גן. הרבה שחקנים באדום שחור נשלחים לתוך הרחבה. שני שחקנים נמצאים שם, גם ברקוביץ', גם ברשצקי ליד הכדור. מי ייקח את זה בסופו של דבר? ברקוביץ' מגביה, אבל לא כדור טוב, זה חותך את כל ההגנה ויצא החוצה. לצד השני יהיה כדור של ביתר תל אביב רמלה. האמת שבינתיים אנחנו רואים קצב לא רע אצל שתי הקבוצות, עם ניסיונות להתקיף, הרבה כדורים שעוברים דרך ג'ייקוב נג'וקו, המשחק האחרון שלו. אתם כבר דיברתם על כך, על המעבר שלו לקריית שמונה כשיפתח חלון העברות.
שוב בית. בואו נראה אבל קודם כל את ביתר תל אביב רמלה עם הניסיון הזה לעבר השער, אבל פשחצקי לוקח את זה, השמש בעיניים שלו, אבל רואה את הכדור טוב מאוד, וזה אצלו. ברשצקי כרגע ברשצקי ממוקם. זה נכון, מבחינה התקפית בכלל הפועל רמת גן אמורה להביא לפחות שני שחקנים בחלק ההתקפי, כך על פי לפחות ליאור זאדה. הם מחפשים גם מסאליס, הם לא כל כך מרוצים כרגע, הקשר הארגנטיני, סיטון נמצא על הספסל וחצי פצוע, חצי לא. ברגע ברשצקי ממוקם במה שנקרא ככנף ימין, מספר 15 של הפועל רמת גן. זה נכון שיש נפילה אצלו קצת, גם הוא יודע את זה. מנסים לשוחח איתו, להרים אותו, אבל בכלל בכל החלק ההתקפי של הפועל רמת גן קצת פחות עובד טוב. בואו נראה באמת בחלון העברות מה הם הצליחו להביא, למרות שאתם שניכם יודעים באולפן, קסמים בחלון העברות בינואר קשה לעשות. אז הנה שוב לניסיון הזה של הפועל רמת גן, יש הרבה שחקנים שם עם לידור כהן והלחץ שלו, זה עובד, זה עוד לא עובד. מה אומר השופט? כדור יהיה של... יהיה נבדל, זה גם בסדר. אושר אבו עם הכדור למייק חכים. מנסור. הכדור שם של מספר 7 דניאל שוורצבוים, הרבה יעבור דרכו יחד עם גלאזר במרכז. כדור אף קדימה עם צלר. שוב ביתר תל אביב רמלה מנסה לצאת להתקפה כאן, שרם מנסה להגיע לא מצליח, עבודה טובה בהגנה של דודי תירם. סאליס מחכה באמצע, לידור כהן. מה יעשה לידור כהן מול יגל ביטון? מסירה שלו לאחור. הוא לא מגיע אל היד, אבל בכל זאת זה נשאר של רמת גן, עד אשר גלאזר מתערב. נג'וקו, מעיף קדימה, לעברו של אדן שרם. סאליס איים שם. הנה ביתר תל אביב רמלה, גלאזר, כדור ארוך לעברו של נג'וקו. מצליח להגיע לכדור נג'וקו מול עדי תמיר, עובר אותו יפה מאוד, עדיין נג'וקו. הניגרי מגביה אל האמצע ויש הרחקה של מקונן. יוסי מקונן רץ קדימה אבל לא מצליח לשמור את הכדור ברגליים שלו. עדן שרם שם חזר מנבדל ויש דגל. ישראל ראש, דודי תירם נמצא איתו במרכז, והוא תמיר. דודי תירם, להפועל רמת גן, ישראל ראש. חזרה אליו מקונן לטירם. צלר שם פתח כבר בצד. וואי וואי וואי, כדור יוצא החוצה. על הכדור הזה מספר 24, זהו ליאד ברקוביץ', כדור בתוך הרחבה כבר, אבל ביתר תל אביב רמלה מצליחה להרחיק. עוד ניסיון להגיע לשרון זיסו. שחצקי לטירם. ישראל ראש, שוב מתחילים דרך אותו אגף. לכיוון ברקוביץ',
ג'וקו שומר את זה במגרש. עוד נגיעה של גלאזר, וזיסו מוציא את זה החוצה. שאלה פועל רמת גן. תמיר. גלאזר, נגיחה פעם אחת. החכה הזאת קצת פחות טובה, בואו נראה מה יוצא מזה. כדור בחזרה להפועל רמת גן. ניסיון לצאת קדימה. כדור לאמצע, אבל אין שם אף אחד באדום שחור שיכול להכניס את זה פנימה. אבל יש קרן. קרן זאת אחלה אופציה. קרן... כדור הקרן לזכותה של הפועל רמת גן, אחרי 11 דקות של משחק. ברגל שמאל עולה למעלה, וחכים מאגרף פעם אחת. עוד ניסיון נגיחה לעבר השאר, לידיים של מייק חכים. עוד ניסיון אבל של הפועל רמת גן שאפשר לרשום. מנסור, לגלאזר. יגל ביטון. באמצע מחכה שוורצבוים לכדור. אין שריקה. סליס, לא טוב. נג'וקו מגיע לכדור. יש שריקה לעבירה. כדור יש של ביתר תל אביב רמלה. מנסור נחמיאס שם מחיקה למסירה, לא כל כך קיבל אותה. הגיחה של תמיר מקונן, אבל מאבד. זיסו עם המסירה הולך לצד השני. בוא נראה בכל זאת מה ביתר תל אביב רמלה תעשה עם הדבר הזה. זיסו עוד מסירה, יגל פיתון מצטרף, ועכשיו ההזדמנות של הפועל רמת גן לתפוס את ביתר תל אביב רמלה לא כל כך מוכנה. כדור ארוך קדימה, יש שם נבדל. עוזר השופט שלנו מרים את הדגל. יש נבדל. של דיאגו סליס. מנסור. נג'וקו. טעות של נג'וקו. מאבד את זה. ההזדמנות של יוסי מקונן לצאת קדימה נופל. ויש כאן שריקה לעבירה. תמיר. מה עושה תמיר? נותן את הכדור הצידה לדודי טירם, לידור כהן, ומסוכן, סליס, יוסי מקונן, מסוכן קצת עם הכדור הזה שם ליד ברקוביץ'. שוב תמיר, סליס רוצה את הכדור במרכז, ברשצקי מקבל את זה, והכדור מגיע בכל זאת אל האמצע. ברשצקי שוב מחכה למסירה, זה הולך לתמיר. מה הוא יחליט לעשות עכשיו עם המסירה הזו? מגע בסליס. דודי טירם, ישראל ראש, השליטה של הפועל רמת גן. תמיר, ברשצקי. עדיין כדור אצלו. דודי טירם. כבר בערך... אתם מצטרפים אלינו עם כבר משהו כמו 20 מסירות רצופות של הפועל רמת גן בהתקפה הזאת. עכשיו הנגיעה הראשונה של ביתר תל אביב רמלה. בוא נראה מה היא עושה עם זה, אבל בעצם... מנסור, זהו נחמיאס כמובן, ונעצר, כדור חוץ. לזכותה של ביתר תל אביב רמלה. אבל מחכים רגע אחד למוטי ברשצקי שיחזור לשחק למגרש. שופט שלו. משתדל להיכנס ולגעת יותר בכדור, זה כן. הנה עוד ניסיון, לא מספיק טוב. נג'וקו, אבל ישראל ראש מקדים אותו. והכדור שוב באוויר, שרם, ולהפועל רמת גן תנסה לצאת קדימה. לחץ של ביתר תל אביב רמלה, זה מסוכן, אבל לא מצליח להגיע עדן שרם לכדור הזה. דודי טירם.
לא, הוא בסדר גמור, בא לקבל את הכדורים לגמרי ביכולת הרגילה שאנחנו רגילים ממנו, עדיין, אתם יודעים, לא הגיע למצב בעיטה לשער, אבל בהחלט יוצר, מנסה. דיברתי עם אמיר תוג'מן על הדבר הזה, בכל זאת יודע, הוא גם יודע שהוא עוזב את הקבוצה, והוא אמר, אני לגמרי סומך עליו, לגמרי אנחנו רואים אותו מחויב ורוצה, והנה נג'וקו עם הכדור הזה, ויפה מאוד עכשיו ההצטרפות של נחמיאס, נג'וקו זה אצלו, בין שלושה שחקנים, נכנס טוב מאוד נג'וקו, הנה המסירה שלו, לא מגיע לזיסו, אבל אתם יכולים לראות גם כן, שהמחויבות בהחלט קיימת. יכול להיות שיש משהו בעניין הזה, מה שאנחנו יכולים לראות זה דווקא צפופה באמת, אבל גם הקישור של ביתר תל אביב רמלה, יש לו הרבה נוכחות באמצע, זה מדי פעם, אמיר תוג'מן די משנה את המערך שלו, ומשחק עם שלושה שחקנים מאחור, וחמישה מקדימה יותר בקישור, וזה בכלל נותן לו הרבה מאוד אופציות. בואו נראה את יגאל ביטון, לא מספיק טוב, ההזדמנות של הפועל רמת גן, ריצה קדימה, סליס, מה הוא יעשה עם הכדור? האם ארגנטיני בכל זאת יצליח להגיע למצב ביתה מהמצב הזה? חלש מדי, חלש מדי. אבל ניסיון יפה, בידיים של מייק חכים. מנסור, בחזרה לשוער שלו. לחץ של הפועל רמת גן פה, אבל ביתר תל אביב רמלה יוצאת מזה כמו שצריך. אושר אבו, ליגל ביטון. שרי מנסה להגיע, שוב ביטון, אבל יש שם שריקה, יש שחקן של ביתר תל אביב רמלה. הנה החבר'ה שם קצת מתעצבנים, כן, שרי שם גם כן, קצת דחיפות, עם ברקוביץ', לא אהבו את העבירה האחרונה. של הפועל רמת גן. וכדור טוב. הולך הצידה. לידור כהן. ההגנה של הפועל של ביתר תל אביב רמלה יותר גבוהה. מסוכן, עדן שרם, איזה מהירות יש לו עדן שרם, עכשיו ההצטרפות גם של נג'וקו, נג'וקו מגיע, מה עושה שרם? פס טוב שלו, האם זה 1-0? נג'וקו לא מצליח להבקיע, ניסיון נפלא של ביתר תל אביב רמלה, ועוד יותר כדור גדול של עדן שרם, אבל יציאה טובה של פשחצקי, והוא מונע את ה-1-0 מהניגרי. מצב נפלא פשוט של נג'וקו, פס גדול של עדן שרם, אבל אנחנו עדיין ללא שערים. הוא הולך לצד השני לעברו של מוטי ברשצקי, ברשצקי יגיע לזה מול נחמיאס, עובר אותו יפה, ברשצקי לעבר השער, חלש מדי. עדי תמיר, אולי הוא יוציא משהו יותר טוב, אין שריקה לעבירה, נג'וקו, לא, מכיוון שהייתה שם התערבות טובה של לידור כהן. גלישה מצוינת עכשיו של עידו שרון. שוב שרון, ברשצקי, ניסיון מעניין שלו להכניס אל האמצע, לא מספיק טוב. עוד נגיעה, תמיר, ברשצקי. עידו שרון מכניס כדור. הנה שוב ביתר תל אביב רמלה, זיסו מחכה להצטרפות. זה טוב. יגאל ביטון מגיע מאחור. לזיסו. פס עכשיו טוב, דורג'אן מחכה באמצע, ג'אן! חלש! לא מצליח להשתלט ולהגיע לביתה. עוד ניסיון אבל של ביתר תל אביב רמלה. עוד ניסיון שלהם. הם נראים טוב.
נג'וקו. תמיר עדי. הצד השני לדודי תירם. מקונן. ביתר תל אביב רמלה מצליחה לחטוף את זה. זיסו רץ קדימה, עדן שרם. כדור ארוך. האם הוא יצליח להגיע לזה, עדן שרם? מצליח ועוד איך להגיע לכדור הזה. ועכשיו ההצטרפות של החברים שלו גם. אבל הכדור יוצא החוצה. של הלבנים. יגל ביטון, למי הוא ימסור? מגיעה של זיסו, שוב ביטון, יצליח להגיע לזה, לא בא לו. סירה לא טובה הייתה. זאדה, מאמן של הפועל רמת גן, לא מצליח להוציא בחלק ההתקפי יותר מדי. הפועל רמת גן מנסה משהו, אבל לא מספיק טוב. אולי עכשיו בכל זאת שם עם כל הלחץ הזה של יוסי מקונן יהיה כדור שלה בעברו של ברקוביץ', אבל לא מספיק טוב. שוורצבוים לצד השני לעברו של נג'וקו. נחמיאס מצטרף. תודה רבה, אתם מצטרפים לנו עם עוד התקפה של ביתר תל אביב רמלה. נחמיאס לנג'וקו. כבר ראינו שני מצבים טובים של ביתר תל אביב רמלה עם פס אחד נפלא של שרם לנג'וקו, אבל פשחצקי יצא מעולה ולקח את זה רגע לפני 1-0. שוורצבוים, כדור לצד השני. עדיין הלבנים הם אלה ששולטים. יגל ביטון מצטרף להתקפה הזאת. כדור לכיוון האמצע, זה מגיע לנג'וקו, אבל נבלם את הביתה שלו. עדיין באזור המסוכן, נחמיאס, פעם אחת, נג'וקו מנסה להגיע, לא מצליח. ובסוף יש נבדל, הרמת דגל, נג'וקו היה מאחורי קו ההגנה. גוזר השופט, תופס אותו, אבל בהחלט יש לנו פה משחק טוב. ביתר תל אביב רמלה היא זאת שמגיעה ליותר מצבים. בוא נגיד שמבחינת אחוזי החזקת הכדור, דווקא רמת גן אולי מקבלת קצת יותר. אבל לא עושה עם זה יותר מדי, בהחלט לא עושה עם זה יותר מדי. וזה כנראה גם למה ליאור זאדה מבין שהוא יצטרך לחזק את הקבוצה שלו בחלק ההתקפי. תורג'מן בצד השני, אתם רואים, מחיאות כפיים. הוא יכול להיות יחסית מרוצה, גם ההגנה שלו עומדת טוב. והנה שוב ביתר תל אביב רמלה, עם נחמיאס, זיסו, מה הוא עושה? מנסה לעבור שם את מקונן, לא מצליח. דווקא רמת גן, עם הרבה שחקנים מקדימה, אבל עם מסירות כאלה היא לא תגיע רחוק. מנסור. נחמיאס קדימה, עדן שרם תמיד מסוכן. הנה עכשיו הפעם מסירה והרחקה הלא טובה הזאת, זיסו. האם נמצא שם את שרם או דווקא את דור ג'אן? ההצטרפות של נג'וקו הולך לצד השני, הוא החליף מקומות עם ג'אן. 1-0! נג'וקו כובש, דקה 25, ביתה מושלמת. שער תשיעי של העונה? לא, זה שער שישי של העונה, אבל זה מושלם. גולאסו. איזה חיבוק הוא נותן למאמן שלו, חברים, איזה חיבוק. התוצאה 1-0 לביתר תל אביב רמלה, כובש השער מספר 32, ג'קוב נקוקו. והוא עוזב אחרי,
הוא עוזב כמו גדול עם חתיכת שער נפלא, שימו לב, מבט נוסף על הגול הזה. בום, לשער, לפינה השנייה, קשה מאוד לשוער לקחת את זה. ואנחנו ב-1-0, המצב של הפועל רמת גן מתדרדר, אגב, כרגע בטבלה, במצב הזה, ביתר תל אביב רמלה במקום השלישי, מי היה מאמין? הם קבוצה נהדרת, אבל היא לא קבוצה שנבנתה לעלייה, היא לא קבוצה למקומות האלה. זה נכון. תראו, יש פה שחקנים שגם ממשיכים ליותר מעונה אחת, ורואים שהבנייה הזאת ממשיכה, ושיתוף הפעולה עם מכבי תל אביב הוא בהחלט טוב, כי השחקנים פה גדלים להיות שחקנים טובים שמקבלים את הבמה שלהם. וכן, מה שהתחיל פטריסיו סייע גם בעונה שעברה, אם אתם זוכרים, כדורגל טוב ומענה, אז גם עכשיו אמיר תורג'מן מגיע לכאן, ואמיר תורג'מן מכיר פה 80% מהשחקנים שהיו אצלו במחלקת הנוער של מכבי תל אביב, אז זה בהחלט טוב לראות את זה, ויופי של גול, ואנחנו מרוצים. בן 19, שימו לב עד כמה הוא מפותח גופנית, בן 19, והוא עוד יצליח לגדול. יפה מאוד בני ונטורה. זה בחור מרוצה, זה לגמרי בחור מרוצה, אמיר תורג'מן. גם הוא היה חלוץ גדול. נחמיאס, כדור החוץ, לביתר תל אביב רמלה. שרם נוגע. זהו דורג'ן כמובן, לא שרם. שוב ביתר תל אביב רמלה, עם הניסיון של זיסו, נג'וקו. מתחיל לאהוב את האגף הזה, נג'וקו. הפועל רמת גן מנסה לחפש את השוויון, לא מספיק טוב. צהלר עם המסירה למקונן, ניסיון מעניין אולי עכשיו של הפועל רמת גן, נראה מה יצא מזה. עד לצד השני, שם מחכה צהלר, עולה עד למעלה, אבל זה לא טוב. הנה ההזדמנות של ביתר תל אביב רמלה. נחמיאס, טס קדימה, מסירה שלו, יוצאת החוצה.
כדור חוץ, נשאר במגרש. אתם אצלנו בדקה 30, חצי שעה של כדורגל, עדיין נתה 1-0 לביתר תל אביב רמלה. בואו נראה את המסירה הזאת לשרם, לא מגיע אליו. ישראל ראש מצליח לעצור, הפועל רמת גן קצת מנסה יותר להפעיל לחץ, להיכנס לעניינים, אבל בהחלט ביתר תל אביב רמלה עומדת טוב על המגרש וסוגרת לה ממש כל אופציה מקדימה. ברקוביץ' עם המסירה הזאת. יש שריקה, יש פאול, וגם יש אדום! אדום ישיר לכובש השער, לנג'וקו. דקה 31 והוא מסיים את חלקו. אדום ישיר על העבירה הזאת. השופט לא מוותר. נג'וקו אחרי הגול שלו פשוט מורחק. נג'וקו יוצא החוצה. אנחנו נמצאים בדקה ה-31, יש לנו כרטיס אדום למספר 32, ג'קוב נגוג'ו, ביתר תל אביב רמלה. כדור חופשי לזכותה של הפועל רמת גן. נג'וקו יצא החוצה. הוא יורד מהמגרש. כובש השער, לא מאמין. אתם איתנו עם דרמה אמיתית. דקה 32, נג'וקו יורד בכרטיס אדום ישיר שהוא מקבל. כך הוא מסיים בעצם את חלקו בביתר תל אביב רמלה. אחרי עבירה שהוא עושה עבירה גסה על פי השופט. אנחנו מיד... אנחנו אותו, קודם כל נו... כדור חופשי להפועל רמת גן, לידיים של חכים. שוב הניסיון של הפועל רמת גן לחפש את השוויון באגף, כדור אל האמצע, לא מספיק טוב. כדור קרן. קרן לזכותה של הפועל רמת גן עולה באוויר. שוב הפועל רמת גן. תמיר מנסה לחפש את השוויון. ישראל ראש, ברשצקי לרמת גן לוחצת, היא ממש כל השחקנים של הפועל רמת גן בחצי המגרש של ביתר תל אביב רמלה. האדום הזה בהחלט ייתן להם פה הרבה מוטיבציה להמשך. יוצא החוצה, חתיכת עבירה, חתיכת עבדה עכשיו לביתר תל אביב רמלה.
בואו ניתן חברים, אם אנחנו לא מצליחים להגיע להחלטה סופית, בואו נלך לגמרי עם השופט שלקח את ההחלטה, הוא היה קרוב למקום הרבה יותר מאיתנו, נהיה איתו בעניין הזה. שוב הניסיון של ביתר תל אביב רמלה, עדן שרם, יש לו הרבה מקום באמצע, עכשיו המסירה לדור ג'אן, הם בעשרה שחקנים אבל עדיין תוקפים עם שלושה נגד שמונה בערך כרגע. ברשצקי, שוב נחמיאס, מגביע לאמצע, לא טוב. זיסו מנסה להגיע לכדור. כדור הולך לישראל ראש. תמיר, ברשצקי, סליס באמצע, מה עושה ברשצקי? כדור לעבר השוער, לא מדויק. מייק חכים, כבר אפשר לומר, קצת מעביר את הזמן. סליס, אני יורד הכדור הזה. הוא יורד דווקא לביתר תל אביב רמלה, דניאל שוורצבוים. ובחזרה לרמת גן. עבירה. נחמיאס. גלאזר, ג'אן, נחמיאס, ברשצקי חוטף לו את הכדור, ברשצקי, יש שריקה לעבירה. טוב, אז הנה גם עכשיו יהיה כרטיס צהוב לברשצקי על הדבר הזה, וזה מתחמם שם עוד יותר בין הצדדים, מה השופט אומר? ברשצקי מקבל צהוב על התגובה, לא אוהבים את זה גם בביתר תל אביב רמלה. כדור חופשי להפועל רמת גן. כדור חופשי לתוך הרחבה, לא מספיק טוב הכדור הזה, וביתר תל אביב רמלה מעיפה, מרחיקה את הכדור, היא תנסה לשרוד עכשיו ביתר תל אביב רמלה עם הכדורים האלה. עוד נגיעה ועוד אחת. צהלר מגיע לשם, עכשיו נותן כדור אל האמצע, ישראל ראש לא מגיע, עוד ניסיון, יש לנו שוויון, אחת אחת, ישראל ראש מתפלל, מודה לבורא עולם, וגם משווה את התוצאה, אחת אחת, דקה 40, הפועל רמת גן חוזרת, יופי של גול, לישראל ראש. פועל רמת גן חוזרת לעניינים. ולנו יש שערים.
עד הסוף מנצלים את היתרון המספרי שלהם כל הזמן. הפועל רמת גן תוקפת, נמצאת בחלק בחלק המגרש של ביתר תל אביב רמלה. זה שוב קורה עכשיו, אולי נראה גם אפילו את המהפך כאן, וללא ספק הכרטיס אדום. מעבר לעניין הטקטי על המגרש וכמות השחקנים, זה גם עניין מנטלי שנותן איזשהו מכה לביתר תל אביב רמלה. עוד כדור לכיוון האמצע, מגיע ביתר תל אביב רמלה, ממשיכה להחזיר בכדור, סליס לידו, נמצא לידור כהן, סליס מצליח להכניס את הכדור אל האמצע ומיד בהרחקה. כן, אבל עדיין זה שחקן מאוד, זה עדיין שחקן מרכזי. שוב הפועל רמת גן מחפשת, שימו לב איך הם בתוך הרחבה של ביתר תל אביב רמלה. ישראל ראש, ניסיון לסיבוב הזה לא מספיק טוב, ודור ג'אן מרחיק. שוב כדור של לידור כהן, הקפצה אל האמצע, וסליס לזה לא יכול להגיע, הוא לא מספיק גבוה. תראו את ישראל ראש, מה הוא עושה? ראש לידיים של מייק חכים. שוב סליס, הנה הניסיון של הפועל רמת גן לחזור ולהוביל, איתו שרון עם המסירה, יש שם עבירה, ויהיה כדור חופשי לזכותה של הפועל רמת גן. כדור חופשי לזכותה של הפועל רמת גן. הנה מגיעה השריקה, כדור קצר, או יותר נכון לא מדויק, זה גם בסדר. כדור טוב להפועל רמת גן, איזה טעות שם של סליס. ברשצקי, מקונן. יש פה טווח עבודה ללידור כהן, אבל הוא לא מצליח. תראו את הלחץ של הפועל רמת גן, כמות שחקנים פשוט גדולה שנמצאים כאן. עלי תמיר, ברשצקי, שוב תמיר. לידור שרון, לידור כהן מקפיץ אל האמצע ותמיר לא מגיע, אלא הוא עושה את העבירה. דקה אחת שתוספת זמן תהיה לנו למחצית הראשונה, דקה אחת עם לא מעט אירועים. בועט קדימה, לא מגיע שרם, נחמיאס מנסה, סליס מעיף קדימה, משה רבו. דקה אחת,
מחכים. מנסור. בועט קדימה. ראש. מקונן. שום דבר. מנסור. זהו, שריקת המחצית אחת אחת. יש גם כרטיס אדום לאמיר תורג'מן ולקבוצה שלו. וללא ספק, דברים יצטרכו להשתנות אצל שתי הקבוצות. טוב, בואו נשחק כדורגל, בני. חילוף, מייקל סיטון נכנס לשחק. מי יצא רק תברר לנו שמה? יצאנו לדרך עם המחצית השנייה בתקווה לעוד שערים, עוד כדורגל טוב ומרתק. חילוף אחד אצל פועל רמת גן, מייקל סיטון, מספר 9. הוא זה שנכנס. אתם אצלנו ברמת גן עם 1-1, אבל הנה הפועל רמת גן שמחפשת את ה-2-1, כדור הזה למקונן, נעצר טוב, בעיטה לעבר השער, מתי נוכל לראות מסליס? לא מספיק טוב, חכים, לוקח את זה כמו שצריך. אגב, חילוף אצל הפועל רמת גן, נכנס מייקל סיטון, ממקומו של לידור כהן שיוצא, וסליס עדיין לא מצליח לשים כדור ברשת הארגנטיני, גם קצת אחד המאכזבים בקבוצה, אבל זה סיטון. אורדונים, אם אתה שואל לפי כמות הסופגניות שחילקו פה, אז הרבה, כי עשו פה גם טקס הדלקת נרות יפה מאוד. החבר'ה דיברו, פרגנו גם למועדון הכדורסל שנמצא בליגה השנייה, מועדון הכדוריד שנמצא בליגה הראשונה. היו פה נציגים יפים מאוד, ויש פה בסביבות ה-500-600 איש לדעתי, משהו כזה. אבל הנה בינתיים הפועל ביתר תל אביב רמלה שמחפשת לקהל לשים עוד כדור ברשת, אבל זה לא מגיע אל היעד הכדור הזה, ויש של אלדר פשחצקי. נו, בסדר, מותר קצת, מה? גם לא, אתה יודע. למה לא? יש פה הרבה מאוד ילדים שלוקחים, אוכלים. לא, אתה לא, אתה לא אוכל כל הסו... אתה לא אוכל כל השנה סופגניות, אתה אוכל דונאטס כל השנה. בחנוכה אתה אוכל סופגניות, זה משהו אחר. שוב כדור אצל הפועל רמת גן, עם ישראל רושן נתן את המסירה הצידה. מקונן, מה הוא עושה? סיטון נמצא באמצע. סליס, הולך עכשיו אל האגף, סליס, לא מקבל את הדאבל פאס. זה לתת מסירה לא מספיק טוב שמה ב... כדור חוץ. עודי ברשצקי משאיר את זה לתמיר עדי, והוא משאיר את זה לתמיר עדי. זה ברקוביץ' שהשאיר. ברקוביץ' ברשצקי, מספר 16 זה עידו שרון. סליס, מקונן, ועוד מסירה לאחור. דודי תירם, מקונן,
ארבעה אל האמצע. עדיין לא. עכשיו ניסיון להכניס את הכדור הזה למייקל סיטון, לא מספיק טוב. מקונן. אכלת? סליס, להפועל רמת גן. שלושה שחקנים נמצאים מקדימה. לא מגיע הכדור שם לצלר, אבל יש מלחמה בכל זאת של ברקוביץ'. וזה של ביתר תל אביב. סיטון, מנסה לעבור סיטון, מספר 9 של הפועל רמת גן, כדור חוץ, זה יהיה של האורדונים. מקונן, ברקוביץ' לידו, זה הולך אליו, עכשיו הפס מגיע טוב לצלר, הנה הכנסת הכדור שלו, שטוחה, אבל אף אחד לא שם את הראש, עוד ניסיון, זה נבלם דווקא אצל ברשצקי. נכון, אבל מה שבטוח מהדקות שאנחנו רואים כאן זה לחץ, לחץ של הפועל רמת גן. היא מחפשת לכבוש את השער, היא מחפשת לנצח את המשחק. ראינו, כמו שאמרנו, את החילוף מקודם כשמייקל סיטון נכנס. מביתר תל אביב רמלה זה בעיקר, לפחות על פי סוף, על סוף על פי המחצית הראשון. שוב כדור הולך הצידה אצל צלר, סליס בחזרה אל האמצע להולנדי, ועדיין טוב, עכשיו כדור אל האמצע וזה כמעט נכנס לשער הלא נכון מבחינת ההגנה של ביתר תל אביב רמלה, אבל יהיה לנו פה קרן, יהיה לנו קרן להפועל רמת גן, לאורדונים במצב רוח סווה אחרי סופגניות, אבל הם רוצים גולים. ננסה לארגן לו פה במשלוח עד הרצליה, לא רחוק. כדור הקרן להפועל רמת גן, שולחת הרבה שחקנים קדימה, שבעה שחקנים בתוך הרחבה, הכדור הזה עולה באוויר, ואף אחד לא שם את הכדור בפנים, שוב ברשצקי נבלם פעם אחת על ידי שרם, מה אומר השופט? של ביתר תל אביב רמלה, אין קרן במהלך הזה. אבל עושה רושם שזה מה שאנחנו הולכים לראות לאורך כל המחצית השנייה, לחץ של הפועל רמת גן על השאר. שרם, נבלם על ידי מקונן. מקונן, טוב לסליס.
על הער שהוא סליס, יכול לבעוט מפה, לא טוב. הוא עדיין בתוך המגרש, עכשיו יוצא. עולה באוויר, סיטון, ביתר תל אביב רמלה עכשיו יכולה לצאת למתפרצת פה, זה טוב, זיסו, אבל נבלם. לאזר. כדור שהוא נותן לאחור עד למנסור נחמיאס, זה נראה קצת יותר טוב, אבל דורג'אן לא מעורב מספיק, לא מקבל את הכדור. נחמיאס לג'אן, נופל, יש שריקה לעבירה, נראה כדור חופשי לזכותה של ביתר תל אביב רמלה, זה הקבוצה של אמיר דורג'מן. מכוון את השחקנים שלו, מסמל בדיוק מי הוא רוצה לשיבת, ותכף גאל מרגוליס אנחנו רואים שייכנס. כדור חופשי, הופה, יש שם דחיפות קצת בתוך הרחבה, עכשיו תגיע ההגבהה, לא מדויק, ניסיון נוסף אל האגף, או חבר'ה חוזרים מאילת, ויש לנו חילוף, שאון זיסו הוא זה שיוצא, במקומו ייכנס גאל מרגוליס. החילוף הזה קורה בדקה ה-58. בדקה 58 יש לנו חילוף בביתר תל אביב, יוצא מספר 10 שרון זיסו, נכנס מספר 34 גאל מרגוליס. כדור אל האמצע להפועל רמת גן, מקונן, הצטרפות מאחור, סלר, עם סליס, שוב הפועל רמת גן, סליס נגיעה טובה שלו, הנה הגיעה דאבל, פעם שנייה ניסיון, אבל ביתר תל אביב רמלה דווקא חוטפת את הכדור הזה, הכדור הזה הולך עד לעדן שרם, זה מסוכן מאוד, האם ביתר תל אביב רמלה תוכל להפקיע את השער? שרם, עכשיו החוצה, ניסיון כל כך טוב, אבל זה כל כך רחוק. קרוב קרוב, אבל לא מספיק. מקונן. הולך הצידה לצלר. שוב מקונן. לצד השני. כדור טוב.
הנה מגיע השתתות של ברשצקי. הפס שלו אולי קצת חזק מדי, אבל נשאר בתוך המגרש. סליס מוריד אחורה, ועבר את הקו כבר. ברשצקי, הפס שלו מגיע, שרון שוב עם הפועל רמת גן, ביתה מרחוק, כמעט הולך אל השער, ניסיון נוסף של הפועל רמת גן, אתם מצטרפים אלינו בדקה 61. או שלא מצטרפים אלינו. ג'אן נבלם. אוקיי, חילוף נוסף תכף יצא להפועל רמת גן. לירן כהן ייכנס, אבל עוד לפני זה הפועל רמת גן תנסה לטוס קדימה. ברשצקי, סיטון עם התנועה, כדור נשאר ברגליים שלו, לא ולא. הביא החילוף, הנה בא החילוף, דקה 62, ייכנס לירן כהן במקומו של עידו שרון, עוד שחקן התקפה. החילוף הזה אומר, רוצים התקפה. לירן כהן, קדימה רמת גן, בוא נשמע אתכם, קדימה. אתם איתנו כשלירן כהן נכנס לשחק בדקה ה-62, לירן כהן עוד שחקן התקפה במקומו של עידו שרון. ללא ספק ליאור זאדה רוצה דבר אחד, את שלוש הנקודות, לחזור לנצח. זה הדבר הקריטי מבחינתו, כדור הולך לצד השני עד לצלר, סליס באמצע מחכה, גם סיטון שם. עוד ניסיון נוסף של הפועל רמת גן, והכדור הזה לא מספיק מדויק של ליאד ברקוביץ', הוא הולך קצת יותר לאחור, ייתן ללירן כהן את ההזדמנות באמת לתקוף קדימה. דרך האגף הימני, ביתר תל אביב רמלה בעיקר על מתפרצות, ראינו מצב טוב של עדן שרם שקיבל כדור ארוך, הנה עוד ניסיון למצוא אותו, דורג'אן, פחות פעיל דורג'אן במשחק הזה, לא מקבל יותר מדי כדורים, אבל אולי זו דווקא ההזדמנות של ביתר תל אביב רמלה, לקבוצה של אמיר תורג'מן, יגאל ביטון, לאחור, הנה אתם מבינים, עם כדורים כאלה אי אפשר להגיע יותר מדי רחוק. שוב הפועל רמת גן, תצא קדימה. משחק הבא שלה יהיה נגד קריית אתא בחוץ, בגביה, בערוץ קיבוץ מורחב בשבוע הבא, עם הרבה מאוד משחקים. סליס, מקונן, ישראל ראש, כובש השער, מצטרף מאחור. נגיעה הראשונה של אירן כהן, תכף תהיה, מקונן מחפש אותו. דווקא הולך אל מוטי ברשצקי, קצת שינה את התפקוד שלו, ברשצקי נכנס יותר אל האמצע. ברקוביץ' לתמיר, לצד השני. עכשיו לירן כהן יגיע לכדור, הנה זה אצלו. בין שני שחקנים, מאבד את זה, וההזדמנות של ביתר תל אביב רמלה לצאת למתפרצת, זה מה שהיא יודעת כרגע. זה בינתיים טוב. שרם באמצע, דורג'אן מה אומר? מנסה ליישר לו את הכדור, יציאה פחות טובה של פשחצקי במקרה הזה. וזה עדיין לא הסתיים, גם גאל מרגוליס במגרש. הנה אצלו. מרגוליס, עובר יפה מאוד מרגוליס, בתוך רחבה נופל, מה אומר השופט? שום דבר.
שום דבר. אין שריקה לעבירה. זה נכון, בהתקפות האלה יש להם שחקנים טובים מקדימה, שחקנים שהם יודעים לאיים. מרגוליס שנכנס, אנחנו מכירים אותו כבר כמה עונות. דורג'אן ועדן שרם, בהחלט שחקנים מסוכנים כשהכדור נמצא ברגליים שלהם, וגם מהירים. הנה שריקה. מרגוליס, זה הבחור. שוורץ בועם עם כדור חופשי. של השוער, הוא לוקח את זה. מקונן. כדור לצד השני. מגיע לסליס, טוב מאוד סליס. מה הוא ינסה לעשות? ביסון לעבר השער, החוצה. טוב, סליס, סיטון מתמקם באמצע, הנה מגיעה הגבעה, ואושר אבו מקדים אותו, גלאזר גם מרחיק, מרגוליס משתלט, לא מעיף קדימה, מרגוליס, עובר עוד אחד, הפעם קצת נעצר, אבל זה מגיע דווקא לשחקן הפחות נכון מבחינתה של הפועל רמת גן, עדן שרם, איזו ריצה של עדן שרם, בתוך הרחבה עדן שרם, האם זה 2-1? הכדור הולך החוצה! כמה קרוב, כמה גם מצבים לביתר תל אביב, רמלה ושרם. לא שם את זה ברשת. איזו מהירות, איזה סיבוב. אבל הפעולה הסופית, פחות טובה. עדן שרם, באמת בסיבוב נפלא, כבר מגיע למצב. אבל הביתה, טעונה שיפור. סליס. ברקוביץ', מקונן, לירן כהן גם ביקש, לא קיבל, עכשיו זה אצלו, מקפיץ טוב, סיטון, לא, לא מגיע. ברשצקי, מה הוא עושה עם הכדור ברשצקי? יש נפילה בתור הרחבה, סיטון, אולי בכל זאת ההזדמנות ברשצקי! מאבד את זה, לא מספיק טוב. ביתר תל אביב רמלה עכשיו יוצאת קדימה, עם הניסיון הזה של נחמיאס, נבלם, אין עבירה, כדור של הרמת גנים. סלר, כדור אל האמצע, סליס, עוד נגיעה ועוד אחת, מקונן,
ברקוביץ'. זה טוב. לאחור, מקונן. עשרים דקות לסיום המשחק, עוד ניסיון של ביתר תל אביב רמלה לשלוח כדור קדימה, אבל זה לא מצליח, יהיה לה כדור חוץ בכל זאת. ניסיון שוב לקבוצה של אמיר תורג'מן. יש לי הרגשה אבל שהוא לא ייגמר ככה. שוב. עשר. חילוף נוסף אצל אמיר תורג'מן. סגי דרור תכף ייכנס. תכף נוכל לראות גם במקומי. בינתיים זאת הפועל רמת גן. סליס. ברקוביץ'. הצטרפות מאחור. קצת איטי משהו בהתקפה הזאת של הפועל רמת גן. ברשצקי. ברשצקי, עדיין הוא, ברשצקי, נבלם. יש עבירה. יהיה חילוף? יהיה חילוף. דור ג'אן הוא זה שיצא. דקה 72. דורג'אן יוצא. ברקוביץ' לרמת גן, דרך סליס באגף, עדיין אצלו סליס, בלימה טובה של גלאזר, אבל זאת עדיין הפועל רמת גן. ברקוביץ' בצד השני מחפש שם את עדי תמיר, לא מגיע לכדור. ברשצקי, גם הוא לא מצליח לעשות יותר מדי. מקונן. ברקוביץ', לירן כהן. לירן כהן עם כדור לצלר, נשאר בתוך הדשא. לירן כהן עדיין נופל ומקבל קרן. ליאור זאדה קצת מודאג, גם הוא מבין שזו הזדמנות שאולי לא תחזור לנצח מול 10 שחקנים. לירן כהן מקביעה, יש הרחקה, עוד ניסיון ועוד אחד. ברשצקי, לירן כהן, הפס הולך החוצה, ברקוביץ' יכול גם לבעוט מכאן, הולך לברשצקי, זה טוב, בתוך הרחבה, ולא מצליחים להבקיע הפועל רמת גן. עוד ניסיון ועוד אחד ועוד אחד, ודודי תירם לא מצליח להפקיע, וברשצקי מנסה קצת ככה לעודד אותו. רמת
רמת גן טובה יותר, זה כן, אבל אתם רואים, הגיעה באמת למצב הזה ולא מצליחה להבקיע, אז ככה קשה לנצח, קשה להתקדם, וליאור זאדה מבין שהשעון לא לטובתו, ממש לא לטובתו בעניין הזה, אבל שוב הנה פועל רמת גן, ניסיון להגיע לסיטון, סיטון מול שלושה שחקנים, בלימה טובה שם בתוך ההגנה, סליס, הצטרפות של הרבה שחקנים של הפועל רמת גן, היא עושה את ההתקפות בסבלנות, היא בונה אותם, זה לוקח זמן, אבל בסוף גם מגיעים המצבים, שוב ברקוביץ', הצטרפות מאחור של ישראל ראש, ברקוביץ', צנלר בצד שמאל, לאן הולך הכדור הזה בסופו של דבר ללירן כהן, האם ינסו דרך האמצע הפעם? ברקוביץ', לצד השני, לעדי תמיר, מקפיץ אל האמצע, לא מגיע לסיטון. באמת מאז שהוא נכנס הוא לא מצליח לעשות יותר מדי, עכשיו הוא גם עושה עבירה, לא בדיוק תורם. שניים היו, סגי דרור נכנס וגם גאל מרגוליס, אלה השניים שנכנסו במקומם של דור ג'אן ושרון זיסו. מרגוליס ראינו אותו שהוא קצת הצליח להשפיע, אבל לא עד כדי כך, עושה רושם שבאמת... מרגוליס ואמיר תורג'מן יצטרכו להסתפק פה בטקו, וזה תהיה תוצאה לא רע מבחינתם בעשרה שחקנים. נזכיר שוב, נטוקו כבש את ה-1-0 בדקה 25, בדקה 32 הוא כבר ראה כרטיס אדום, ויצא החוצה, השחקן שעובר לקריית שמונה. הנה הפועל רמת גן, יוצאת קדימה, ישראל ראש, הולך הצידה, עדי תמיר. ביתר תל אביב רמלה באמת עומדת בהגנה כמו שצריך. מקונן. ומה אומר השופט? הוא הולך להוציא שם צהוב גם? כן, הוא מוציא גם צהוב. כדור חופשי יהיה לרמת גן. הנה ניסיון אבל על עכשיו, אולי בוא נראה את צהלר לכיוונו של סיטון, הייתה נגיעה בדרך? לא, כדור יצא החוטה. תראו, זה לא סתם שזאדה גם רוצה לחזק את החלק ההתקפי עם יותר משחקן אחד בחלון העברות, אז הוא שלח כלים קדימה, הוא עשה את החילופים. תראה, הוא הכניס את מייקל סיטון והכניס את לירן כהן, אלה השחקנים ההתקפיים שיש לו כרגע על הספסל, אז את שלו הוא מנסה לעשות, זה כן, הקבוצה שלו גם שולטת. היא לא מגיעה באמת להרבה מצבים, אבל היא כן מחזיקה בכדור, כן מנסה לבעוט לעבר השער. בואו נראה, יש להם עוד רבע שעה, הם עוד לא נראים לחוצים כל כך. סליס מנסה ללחוץ, סליס מצליח וזוכה בכדור חוץ. יגל ביטון מוציא את זה. ברקוביץ', סליס, מקונן, שוב אצל סליס הארגנטיני, הולכים לצד השני לישראל ראש, עדי תמיר נמצא על האגף, מקפיץ אל האמצע ולא טוב, פעם אחר פעם הכדורים האלה לא עובדים. מקונן, סליס, ראש, מקונן, סליס, צהלר, איזו עמידה של ביתר תל אביב רמלה, קו הגנה של שישה שחקנים. ברשצקי, תמיר, זה מסוכן, הנה היציאה קדימה של ביתר תל אביב רמלה, רק שרם נמצא שם למעלה, אל האמצע, גלאזר, חזק מדי, כן, חזק מדי. סגי דרור לא הצליח להגיע, ואולי עכשיו זה יתפוס גם דווקא את ההגנה הלבנה לא כל כך מוכנה. לירן כהן, מה הוא עושה? ברשצקי חיפש וקרא לכדור אבל לא קיבל אותו. שוב לירן כהן. אל האמצע, מקונן. אל האגף לכיוונו של ברשצקי, הוא מקבל מול שני שחקנים של ביתר תל אביב רמלה, ברשצקי מקפיץ אל האמצע, יציאה טובה של מייק חכים. שוב
שרם. משאיר לאחור. זה מסוכן. סיטון גם הוא מחליק. גם סיטון מחליק. כדור ארוך של מקונן לעברו של סליס, אין כאן נבדל, זה טוב. צלר, לירן כהן, משתף באגף, הצטרפות טובה שם של עדי תמיר, מקפיץ פעם אחת, הנה ניסיון לתוך המרכז, אין נבדל, כדור עדיין של הפועל רמת גן. עדי תמיר מגביה, אבל אין שם אף אחד באדום לבן, באדום שחור שיכניס את זה לרשת. סליס, מקונן, שוב סליס. חזרה לקשר האחורי שלו. ברקוביץ', תמיר, ברשצקי, מקונן. ברשצקי, אין שם נבדל? יש נבדל! יש נבדל. פציעה של השוער. זה רושם שחכים בסדר. אי אפשר לדעת. מתקרבים לדקות האחרונות, עדיין אחת אחת, הנה ניסיון נוסף של הפועל רמת גן, לירן כהן, כל הזמן הכדור ברגליים של שחקני הפועל רמת גן. מקונן, אבל קשה להם מאוד לשבור את קו ההגנה של ביתר תל אביב רמלה. מאוד קשה. שימו לב, זה הופך פתאום להיות שישה שחקנים בקו הגנה. לירן כהן נלחם על הכדור, לא מצליח לקחת, ומיד הרחקה קדימה, זה מסוכן. עדן שרם, סיבוב גדול שלו. האם נראה את ה-2-1 לביתר תל אביב רמלה? שרם, ברחבה, שרם נופל, שום דבר, איזה פספוס. פספוס שני שלו כבר, גם מקודם היה לו מצב טוב מאוד, שהוא הצליח להסתובב טוב, אבל מה לעשות, הסיומת פחות טובה. בואו ננסה לראות שוב מה עושה ביתר תל אביב רמלה עם המתפרצת. הגעתם אלינו כשהיא מנסה לתקוף ומחפשת שער. פה גלישה טובה של ישראל ראש. ועכשיו גם מקונן מגיע לעזור. כדור של הפועל רמת גן. אין עוד הרבה זמן, אבל גם עם טעויות כאלה זה יכול לעלות ביוקר. שרם, נגע פעם אחת, נפילה, אין שריקה לעבירה. שופט פוקסמן אומר להמשיך. רמת גן יוצאת קדימה. תכף היא תעשה חילוף נוסף, זה טוב. לסליס, סיטון, לא מקבל.
הזדמנות נוספת. לירן כהן, הנה הפס, לתוך הרחבה, ברשצקי, שום דבר. ברשצקי גם עלול לקבל פה צהוב על איזושהי נפילה, מה שנקרא לזה מתוזמנת, אבל הוא בסדר. גם עכשיו חכים חטף ממנו איזה קטנה. יש חילוף אצל הפועל רמת גן. תודה רבה, אתם מתקרבים לאט לאט ביחד איתנו לסוף המשחק הזה, עוד פחות מחמש דקות לדקה ה-90, עדיין 1-1, בנתניה מסתכלים, באקו מסתכלים ומאוד נהנים מהתוצאה הזאת, אבל ליאור זאדה ממש לא מבסוט מכך ובטוח גם לא אמיר תורג'מן, למרות 10 שחקנים וההחטאות שהיו של הקבוצה שלו, מקונן, בואו נראה את ישראל ראש, מוציא קדימה את הפועל רמת גן, ברשצקי, במחצית השנייה הוא מאוד נחלש, ברשצקי, הוא לא קיבל גם כן יותר מדי כדורים, אבל גם לא בא לקבל אותם יותר מדי, וניסיון הזה לתת עוד כדור לעדן שרם, לא מספיק טוב, תמיר, עובר יפה, כדור עדיין בתוך המגרש, לא יוצא החוצה, עובר, עכשיו יצא החוצה הכדור, צריך לתת פס, קצת לפני, זה בטוח. מעניין מאוד איזה שחקנים תביא ביתר תל אביב רמלה בחלון העברות וגם הפועל רמת גן. תקציב של אמיר תורג'מן בטוח לא גדול מדי. עוד נגיעה. מרגוליס. לא מספיק מדייק. ישראל ראש. כדור יוצא לו החוצה. כובש שער השוויון להפועל רמת גן. כדור שוב של הלבנים, הם לוקחים את הזמן, כנראה שבאמת הם מסתפקים פה בתוצאת טקו, הם מבינים שהם עמדו תחת עומס לא קטן. מקונן, ברשצקי, שוב מקונן, ויוצא החוצה, הם משחקים על אותו אגף כל הזמן, במקום להעביר את כובד המשקל קצת לצד השני. מה רוצה השופט גם פוקסמן? קצת כמה מילים שם למקונן. יכול בהחלט להיות, הנה שוב אבל נחמיאס עם הכדור לביתר תל אביב רמלה. מרגוליס, מה עושה מרגוליס? יש לו את הכישרון להתקדם, נופל, שריקה לעבירה, כדור חופשי לביתר תל אביב רמלה. מקונן לא מבין למה השריקה הזאת הגיעה נגדו, גם אתם יכולתם לראות, ואנחנו נהיה עם מצב מסוכן מאוד. עכשיו אמיר תורג'מן שולח לא מעט שחקנים קדימה. שניים ליד הכדור. עכשיו כבר שחקן אחד. דניאל שוורצבוים נמצא שם, ויש שלושה שחקנים בתוך הרחבה, שניים מה שנקרא ממש על סף הרחבה. הכדור החופשי מוגבה. יציאה טובה מאוד של פשחצקי, לוקח את זה בקלות. צריך לתת ולהוציא מהר את הקבוצה שלו. אבל פשחצקי ממתין, מחכה לשחקן פנוי. הנה הפועל רמת גן, יש שטח להתקדם כאן. צלר, אל האמצע. סליס פשוט מבקש את הכדור. לירן כהן עכשיו מקבל. נכנס אל האמצע לירן כהן, עדיין אצלו, קצת מתקשה שם מול שני שחקנים של ביתר תל אביב רמלה. הם עושים עליו הכשלה, אין שריקה אומר השופט. המשחק ממשיך. והטעות מגיעה בצד של ביתר תל אביב. מקונן,
סליס רוצה, מקבל, סיטון באמצע, ניסיון מרחוק. כך לא עושים את זה נכון, כך לא עושים. ארבע דקות תוספת זמן, ארבע דקות תוספת זמן. הנה שוב ביתר תל אביב רמלה שיוצאת קדימה. לתוך הרחבה הכדור הזה עולה. סגי דרור מוציא כדור שיש אל הלבנים. עוד חילוף יהיה, מקסים גרצ'קין ייכנס. טעות, רמת גן מעיפה קדימה עכשיו לכיוונו של סיטון. הנה בא החילוף, יוצא מספר 88, עדן שרם נכנס במקומו מקסים גרצ'קין. זה חילוף שאומר רוצים טקו, די בצדק. כדור טוב, אירן כהן מגביה לידיים. אתם מצטרפים אלינו כשיש עוד שתי דקות לתוספת הזמן וכדור בידיים של חכים. ביתר תל אביב רמלה מעבירה קצת את הזמן, מורידה עוד את השעון. גם עדן שרם יצא, מקסים קרצ'קי נכנס במקומו, החילוף האחרון של אמיר תורג'מן. חכים מעיף כדור קדימה, יכול להיות מסוכן קצת. סגי דרור לא מגיע לזה. סיטון נופל, אין שריקה לעבירה, מקונן. המשחק ממשיך. הנה ניסיון שוב של ביתר תל אביב. נראה כדור אל האמצע, שניים שם מחכים. אבל יש כדור חוץ, ואתם מבינים שהדקות האחרונות שייכות יותר דווקא לביתר תל אביב. זה גרצ'קין שנכנס. נעשה שם להילחם על הכדור, להוציא אותו, קצת מתקשה. רשצקי, מקונן. מעיף כדור קדימה, אבל זה עובר את הקו, יהיה כדור חוץ לביתר תל אביב. מאיר תורג'מן קרוב לנקודה חשובה מול קבוצה טובה. ובשבוע הבא יתחיל לחפש אופציות אחרות ברמה התקפית, שחקנים אחרים. שוב כדור שיוצא ויהיה שאלה אורדונים, שאלה פועל רמת גן, אולי ההזדמנות האחרונה במשחק. בתוך המגרש. עולה למעלה הכדור לכיוונו של סיטון, לא מגיע. ניסיון נוסף של ביתר תל אביב רמלה, הכדור שלה. המחזור הבא, פועל רמת גן תפגוש את רמת השרון, זה יקרה אחרי הגביע. ביתר תל אביב רמלה תפגוש פעמיים את נצרת עילית, גם בגביע וגם בליגה, בבית שלהם. כדור חוץ. עושה רושם שבאמת כנראה באקו ובנתניה תהיה הזדמנות ביום שני לעשות משחק גדול. תודה רבה. תגיד לו, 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 תגיד לו
טוב לפטריסיו סייג. הנה שוב רמת גן בהתקפה האחרונה במשחק. כדור טוב? לא כדור טוב. טס קדימה מרגוליס מול שלושה שחקנים וראש עוצר אותו מצוין. המבט אל השופט שלנו, עוד לא מגיעה השריקה, עוד לא מגיעה השריקה, תוספת הזמן הסתיימה כבר. לירן כהן לביתר תל אביב רמלה, האם הדרמה תהיה בעיצומה פה? נפילה בתוך הרחבה ועכשיו שריקת הסיום, שוויון אחת, חלוקת נקודות בין ביתר תל אביב רמלה להפועל רמת גן. כרטיס אדום, שני שערים, כדורגל לא רע, אבל בעיקר הצד המבסוט הוא הצד של נתניה ועכו.